כל דבר. אז אתה אומר, אוקיי, מה יותר דחוף עכשיו? מה יותר קרב לי, הגב או השיעמום? או התסכול? או החוסר תכליתיות? או פחד מלהיות עם עצמך אולי? לא יודע, כל מיני דברים. אז זה הלך בא יותר דחופה לטפל, ואז בשביל לטפל בה, הלכת לעשות משימות כדי להיפטר מהבעיה הזאת. ואז זה לך כאב מה, ואז זה תפסיק עם הלום כזה. אבל זאת אומרת שיש משהו שגורם לך לזה, את לא פתאום שוכחת. יש לך משימות אחרות, את צריכה לפתור. ברור שיש משהו שמניע את זה. אז בוא ננסה להיכנס, מה חווית? נגיד, נגמר הכאב, היה לך כאבי גב, אמרת, אין, עכשיו אני אנוח וזה וזה. אוקיי, ואז פתאום התחילו לבוא מחשבות שאין טוב, מה עושים עכשיו? פתאום? לא, לא. אז איפה זה בא? יש, הצריך. יש לי המון צריך. יש לי רשימה שאני צריכה לעשות. אוקיי, וכשאמרת לעצמך, כואב לי הגב, אני מפסיקה. אני לא חשבת שצריך. אמרתי שכל הרשימה צריך הזאת, אני אתחיל לנפות, לא אעשה את הכל בבד אחת. יש לי רשימות כל הזמן שצריך. אוקיי, אז איפה השלב שבו תכנת ופתאום סטית מהתכנון המקורי? איפה השלב? השלב שהרגשתי יותר טוב והרגשתי מסוגלת. אוקיי? מסוגלת. רגע, אבל את זה את... רגע, שנייה. אבל קודם, כשכאב לך הגב, את אמרת, אני לא עושה כי כואב לי הגב, אבל לא רק זה, אני גם לא יעשה. לא יעשה, לא יעמיס על עצמי. תכנת, יש מה שאומר, תראה, כאב לי הגב, אמרת, אני לא עושה כי כואב לי הגב, ולכן כשהפסיק לכאב לי הגב, חזרתי לעשות. אבל זה לא המצב שלך. זאת אומרת, שגם כשכאב הגב, אמרת, אני לא עושה כי כואב לי הגב, אבל אני גם לא יעשה כדי שלא יכאב לי הגב. אוקיי, זאת אומרת, למרות שאני אהיה מסוגלת, אף על פי כן אני לא יעשה. ואז נהיית מסוגלת ועשית. למה? מה, איפה? בואי תנסי להיכנס לשנייה שבו רק תבינו את החשיבה, מה הסיפור? בא בן אדם אומר, יש לי שני רצונות מנוגדים, אני לא מצליח להקשיב לאף אחד מהם. אתה גם אומר, יש לי שני רצונות מנוגדים, אני לא מצליח להקשיב לאף אחד מהם, אז הוא לא, אוקיי, האמנת בזה? פתאום המחשבה התחלפה, בוא תנסה להבין מה האמת, כאילו, מה קרה באותה שנייה שפתאום באה המחשבה, כאילו, מה קרה עם המחשבה הקודמת, איפה היא, שכחת, לא זכרת, לא יודע מה, תבדוק. וזה בעצם מקרב את הבן אדם לחקור את האמת, אז מה באמת האמת? מה האמת? זה או זה? או שאולי אין אמת, לא יודע מה, אבל לפחות תקרא לך מה האמת. האמת היא שעברתי דירה, אני מסתכלת על הגינה. רגע, בוא נהיה פרקטיים. קרב לך אגב, לא עשית כלום. לא. מה עשית כלום כשקרב לך אגב? נחת. נחתי, קופת חולים, קודמות. נשנת. יפה. אז אמרת לעצמך, זהו, אני מורידה עומס, אוקיי? ואז יום אחד, באתי להתאפר במיטה, וראית שאגב לא כואב יותר. אז מה קרה? אז ככה, עשיתי סיבוב אותה, עשיתי סיבוב, ראיתי את הגינה, ראיתי את ה... עברתי דירה לא מזמן, וראיתי ש... תכננתי גם קודם לכן לטפל בה. אבל זה היה קודם לכן, קודם לכאב דם. לפני ההחלטה, כן. נו. ואז ההחלטה היא בוטלמת, אפילו לא זכרתי את ההחלטה. לא חשבת אפילו שיהיה לך. חשבתי אפילו על ה... רגע, אז אולי יכול להיות שההחלטה שלך הייתה סתם כזה החלטה, אתה יודע, זה כאילו כמו... זה כמו שאמרנו, אם אתה אומר לעובד תעשה משהו, אומר לך בסדר, בסדר, כאילו ולא עושה. יכול להיות שאולי גם כשאמרת, אין, עכשיו אני אשנה, זה היה כאילו בסדר, בסדר. כשאתה בוס ויש את העובד. כן, לא, אני אומר, יכול להיות שגם כשהחלטת את ההחלטה... בוא, בפנים אני אומרת, יש לי את הבוס ואת העובד. יכול להיות שגם כשהחלטת את ההחלטה, מעכשיו אני מורידה לחץ, זה היה סתם החלטה, את לא באמת החלטת את זה, זה היה כאילו... טוב, כאילו כל כך כאב לך גב, היה לך איסורי מצפון, אמר, טוב, טוב, בסדר, אני אעשה יותר. וזה, ועכשיו זה מקיים גב, יאללה, אפשר לעשות מה שרוצים. אוקיי. יכול להיות? אבל יכול להיות. לא, כי מה האמת? לא, אבל אני אגיד לך מה, יכול להיות הזה, שאני לא יודעת, אני בודקת את זה, אבל זה משהו שהוא... רוב בני אדם כאלה, רוב בני אדם כאלה. זה דפוס אצלי לאורך כל הדרך. רוב בני אדם כאלה, כשרע להם אומרים, אין, אני אעשה שינוי, אני אעשה שינוי, זה וזה. הם יוצאים מהבעיה, ואז הם שכחו שהם אמרו לעשות שינוי. אוקיי, אבל אני לא רוצה לשים את הכל על הכאב וגב, כי אני מסתכלת בכלל על החיים שלי. לא, כאב וגב כמטאפורה, לאו דווקא. אוקיי. אבל ראינו שההחלטה שלך... כי אני מאמיסה על החיים שלי. ראינו שההחלטה שלך להוריד עומס לא הייתה באמת רצינית. גם זה יכול להיות. הייתה רצינית, אני חושבת. הייתה רצינית, כי אני מאוד מאמינה... הייתה כל כך רצינית, שברגע ששנייה אחת יכולת לפשל, פישלת. אה, זה החלטה רצינית זה? זה נקרא החלטה רצינית. אם עכשיו את אומרת לעובד שלך, תעשה משהו, הוא אומר לך, כן, כן, אני אעשה. אז הוא יוצא מחדר ועושה הפוך. אתה אומרת לו, מה נסגר? הוא אומר לך, לא, אבל זה היה החלטה רצינית. כן, לא שכחתי. מה את אומרת על זה? שמחרפת. אבל זה מה שאת עושה. הוא אומר לך, לא, תאמיני לי, זה היה החלטה רצינית. ואפילו שכח שהוא רמת, ואפילו שכח מה הוא אמר, איך שהנה את בריאה ישר עשית הפוך מה שחשבת שתי דקות קודם, איך זה יכול להיות? מה זה אומר עלייך בעצם? אז תקשיבי,
אז זו שיש לך איזה שן שמכריח אותך לעשות דברים, אבל זה לא כל כך הגיוני, למה זה לא הגיוני? כי אם זה היה נגיד איזה שן שמכריח אותך, אז היית אמורה לחוות קונפליקט, ולא רציתי, ועשיתי נגד רצוני. אבל את לא, את חווית איזה קונפליקט, אין, אני לא רוצה לעשות, בכל זאת אני עושה. לא. יפה, אז אתה אומר, בסדר, אמר לי שאני לא אעשה הזמן. עכשיו עושים. לא, זה חשוב גם להבין את זה, כי יש מיום שאומר, אוקיי, ולא רציתי לעשות ועשיתי. לא רציתי ועשיתי, אין דבר כזה, אבל נניח. אבל את אומרת שאיך שנהיה בריאה, אפשר ללכת לסדר את הגינה. כאילו, מה, כאילו בלי איסורי מצפון, או בלי איזה... אפילו לא לך איסורי מצפון, למה לא סידר את כל? אבל זה לא רק הגינה והגב, זה משהו ש... אני יודע, אני מבין, אני מבין. אני רק רואה את זה כמטאפורה, זה לא משנה. השאלה היא, כשאת אמרת לעצמך, מעכשיו אני מורידה לחץ, מורידה לחץ, מה הייתה האמת? באמת רצית להוריד לחץ? אני כן מתחברת לזה שבאמת רציתי. באמת, אני מתבוננת מהראש... תראי, אני בטוח ב100% שרצית. בדיוק כמו הרבה אנשים שרוצים הרבה דברים, אבל מצד שני, את גם רוצה דברים אחרים יותר. זה שרצית להוריד לחץ, זה ברור. אבל את רצית להוריד לחץ, אבל בו זמנית גם רצית עוד דברים שאם היית מורידה לחץ, לא היית משיגה אותם. אני יותר יכולה להתחבר למשפט, אני הבנתי, אבל אני יותר יכולה להתחבר למשפט שבאמת רציתי להוריד דברים, אבל יש איזשהו הרגל בחיים שלי שגורם לי, מה זה גורם לי? יש הרגל בחיים שלי שזה כמו אוטומט שאני פשוט מעמיסה על עצמי דברים. לא? אני אגיד לך למה לא. כי זה עשה לך טוב, ואת לא... קודם כל זה עשה לך טוב שחזרת לשגרה הזאת, נכון? כן. וזה לא רק הרגל, זה לא התנהגות כפייתית. לא, אבל היה עוד הרבה... כי בהתנהגות כפייתית אתה מרגיש מאבק בדבר, אבל את לא הרגשת מאבק. לא, אבל היה... תראי, תסתכלי, זה שרצית להוריד עומס, זה הגיוני. כל בן אדם בחיים הוא יעדיף, אם אפשר בלי עומס, זה בלי עומס. זה כולם. עכשיו, השאלה היא, מה הדברים הטובים שהמשימות שיוצרות עומס נותן לך? איזה דברים טובים יוצא לך מזה? וכשרצית להוריד עומס, את באמת רצית להוריד את העומס. גם עכשיו את אפילו רוצה להוריד את העומס. אבל יש לך אינטרסים נוספים בעומס שאת מעמיסה על עצמך. או בדברים שגורמים לעומס שאת מעמיסה על עצמך. ולכן זה לא סותר, ולכן כשרצית להוריד עומס, באמת רצית להוריד עומס. אבל בו זמנית גם רצית לא להוריד את העומס. ועל שהתאפשר לך, המשכת את הרצון המקורי, החזק יותר, להמיס על עצמך משימות. אוקיי. עכשיו בוא ניקח דוגמה, נניח להגיד שלא היית מטפלת בגינה, מה היה קורה? אוקיי, ולא, אבל מה היית מרגישה כלפי הגינה? הייתי מעקפת את זה, לא נורא. את אומרת זה אפילו לא משנה מה, רק היית עושה משהו כאילו. הייתי בטח מוצאת משהו להתעסק. רגע, בוא נשאל עכשיו שאלה. כשאת אמרת, אני רוצה פחות להמיס, זה גם כן כיוון חשיבה. זאת אומרת, אני פחות רוצה להמיס על עצמי, מה לא אמרת שם? לא אמרת שם את מה כן לעשות. זאת אומרת, אני רוצה פחות להמיס על עצמי ויותר, כי אם את עושה פחות משהו, את צריך יותר משהו אחר. אני רוצה פחות להמיס על עצמי ויותר לטייל, נגיד. לטייל... לא, לא, אני מנסה להסביר את הדבר. כי אם את אומרת, אני רוצה פחות משהו, אז אתה צריך להגיד מה במקום. כי אם אתה לא תשים את במקום, אז עוד פעם אתה ברקנות, אז אתה חוזר למה שאתה מכיר. מבינה מה אני אומר? בואי נחזור, את מבינה אותי? בואי נחזור לאני רוצה פחות להמיס על עצמי ויותר מה? מה עבר לך בראש ויותר מה? או שלא עבר לך בראש? אני רוצה פחות להמיס על עצמי וזהו, ואז פתאום הרגשת שירו ועשית דברים. מה זה אני רוצה פחות להמיס על עצמי ויותר מה לעשות? מה במקום, לא תמיס על עצמך, אז מה תעשי? יותר זמן מנוחה של... שמה תעשי בו? יש לי את הרשימה הזו של דברים... אה, שבזמן המנוחה אני אסדר את הגינה... לא, אבל זה דברים אולי... להיות יותר עם אמא שלי, לקרוא ספרים, אבל זה גם יוצא... שנייה, חכי רגע, חכי. את אמרת, אני רוצה יותר זמן פנו, אני רוצה פחות עומס ויותר זמן פנו בשביל... תגדירי, לא, תגדירי. אוקיי. זמן שלא הספקתי. כן. כדי לא לעשות. מה כן לעשות? אי אפשר לא לעשות. עושים משהו בכל מקרה. Okay. גם כשאת נחה, אז גם כשאת ישנה... אז בדיוק, במיטב... רגע, תמידי, גם כשאת ישנה, על בטוחה שאת ישנה, okay. את עושה פעולות. בחלום את עושה פעולות, והכל את ממשיכה 24 שעות, את עושה משהו. Okay. אי אפשר לא לעשות כלום. עושים משהו בכל מקרה. דברים ש... אני התכוונתי, כשאני נסע עכשיו לחדד לעצמי, אז התכוונתי ל... לעשות פחות. פחות,
אבל אי אפשר לעשות פחות. אי אפשר לעשות פחות. אתה 24 שעות אתה חי, אתה כמובן עושה משהו. אבל לא מהסוג של הדברים שאת צריך, מהרשימה הזאת שיש לי. אז מהרשימה אחרת שאת צריך להספיק אותה, כי עוד לא הספקתי את הצריך הקודם. וברצינות. כוונתי יותר לדברים כאלו של שעות פנאי. לקחת את המקום הזה של ה... לדוגמה. לדוגמה, להסתובב עם הכלבה בים. אוקיי, להסתובב עם הכלבה בים. הלאה, עכשיו תגידי, ברגע שהתרפאת. למה לא הלכת להסתובב עם הכלבה בים? גם בסוף. אוקיי, אז מה הבעיה? אז הנה, עשית את זה, אז מה הבעיה? אם באמת הספקת לעשות עוד דברים, אז בסדר, אז מה הבעיה? כי את אומרת, עדיין את מעמיסה לעצמך יותר, נכון? מדי. אוקיי, אז מה אמרת לעצמך? אני רוצה פחות עומס ויותר מה לעשות, להסתובב עם הכלבה בים, מה עוד? מיקרו ספרים. יפה, קראת ספרים אז? כן. נו, בסדר, אז תספיקה הכל. לא, לא, את חייבת, תקשיבי, צריך לעשות סדר פה, את אמרת, אמרתי, אני אספיק, אם הספקת. כן, הספקתי, אבל הוספתי עוד דברים. אז מה? משהו. אז מה, מה הבעיה בזה? עד רבה, היעילות שלך השתפרה, הספקת גם את מה שרצית לעשות של הפנאי. אבל מה את רוצה לעשות בזמן הפנוי, בשיש בזמן הפנוי, מה לעשות בו? לא לעשות כלום. מה זה אומר בפועל? מה זה אומר? לשבת ככה ולבעוט בתקרה. אוקיי. בסדר. סבבה. שנייה. אוקיי, כי מה את אומרת? התברר בעצם שכאילו הספק לעשות את הדברים שרצית, אבל עדיין אפילו הוספת עוד משימות, כי פשוט התייעלת. עשית הליך התייעלות, אז הספק גם וגם, אבל עדיין את עושה עוד משימות. כן. אז מה את אומרת? מה את רוצה? אז בואי נחזור לך. אני רוצה פחות להמיס על עצמי ויותר לשבת ולבעוט. לבעוט, ולא לעשות כלום. לא, אבל תביני שאין דבר כזה לא לעשות כלום. זאת אומרת, לשבת ולא לעשות כלום. ותוך כדי שאת לא עושה כלום, מה את עושה? שומעת מוזיקה, אבל משהו עושים תוך כדי, אי אפשר לעשות כלום בכלל. לא שנייה, עכשיו תקשיבי. הדבר הכי קשה זה לא לעשות כלום. זה הכי קשה. יותר קשה, יותר קשה מלעבוד עם כאבי גב. תעשי ניסוי. תקשיבי אם את צריך הבית ואל תעשי כלום. אני עושה את זה לפעמים. לא עושה כלום כלום? לא כלום. אבל את חושבת על מה לעשות. לא. אוקיי, כמה זמן את עושה את זה? פרקים של זמן, שוב, אני לא מאפשרת לעצמי יותר מדי. כי אם יש את הפנטזיה זה שם, זה המקומות האלו של... שמה את עושה בלא עושה כלום הזה? מה את עושה? בפועל מה את עושה? בפרקטיקה. בפועל... יושבת בסלון, יושבת במרפסת, מה את עושה? במרפסת ובועה שם באיזה עציץ, עושה סוג של מדיטציה, אוקיי? אוקיי. אוקיי, אז תגדירי לעצמך, אוקיי, בסדר, אז תגדירי. אני רוצה להמיס על עצמי פחות ויותר לבעוט בעציץ ולעשות מדיטציה. תגדירי, תגדירי, מוגדר, הגדרה. אם את לא מגדירה, זה מתברדק הסיפור, צריך להגדיר. יכול להיות שפשוט לא הגדרת לעצמך, אמרת לך, ורוב אני רוצה פחות להמיס על עצמי ויותר להספיק, אז אמרת, טוב, אני אספיק, ואיכשהו הילתרתי את הדברים. תגדירי, אני רוצה פחות להמיס על עצמי ויותר לשבת ולפעות בעציץ, נניח. עכשיו, את באמת מסוגלת במשך היום יותר לשבת לפעות בעציץ? למה לא? לא, ברצינות. לא משעמם. כי מה זה נותן לך? לא משעמם. כי מה? כי אני רוצה, אני בן אדם סקרן, אני רוצה לעשות המון דברים, ויש לי רשימה של המון דברים שאני רוצה לעשות. לא הבנתי, ואם את יושבת לבעוט בעציץ, מה הבעיה? אין בעיה. אבל זה לא ממלא לך את הסקרנות? כן. שזה נקרא משעמם. אסביר לך למה, סקרנות, עניין שיעמום. משעמם אותי, לא מעניין אותי, לא מסקרן אותי. לא, הישיבה ולבעוט, הייתה תקופה שלו, פרק זמן שהיה לי חופש בעבודה, ופשוט הייתי הולכת לקאנטרי, ובואה, יושבת, בואה, שוחה, מאוד נהניתי, אני מוכנה לחזור לשם. אז תחזרי לשם, אז מה הבעיה? שהמוח מייצר לי כל מיני תוכניות. למה? לא יודעת. אז הנה, אנחנו בודקים עכשיו, למה? כי מה יקרה? כי אם תגידי לו, אין תוכניות עכשיו, לא רוצה תוכניות, אני רוצה לבעוט בעציץ. זו דוגמה טובה, לבעוט בעציץ? כן. אני רוצה לבעוט בעציץ, לא רוצה תוכניות, עזוב אותי מתוכניות. מה יקרה? תרגישי רע, אגיד לך, לא, יש לך תוכניות. תגידי לו, למה? מה קרה? מאיפה התוכניות? מה אגיד לך? לא אין תוכניות, נגמר התוכניות. אני יכולה להגיד לעצמי את זה, אבל אני תוך כדי פעולה שוכחת את ההגדרה הזאת שלנו. אין שוכחת, עכשיו את יושבת מול העציץ. בסדר? אם הכל היה טוב, לא היית צריכה לקום לעשות תוכניות. מה חסר לך כשאת יושבת מול העציץ? עניין.
אז את באמת בבעיה, זה בעצם אומרת שהמשימות שאת נותנת לעצמך נותנות לך עניין. זאת האמת? כן. אוקיי, אז מה את רוצה? זאת אומרת שאת מאוד לא רוצה להמיז על עצמך, אבל יותר גרוע מזה, את לא רוצה להיות בחוסר עניין. אמת? אמת. מה האמת? האמת היא שאני מאמיסה על עצמי, כי הדברים שאני לוקחת ועושה אותם, הם מעוררים בי המון עניין. ואם לא תאמיס על עצמך, מה תקבלי איזה עונש? אני לא אקבל עונש, אני חושבת שאני יכולה להנות שאני גם בצד השני. אז תעשי את זה. כן. מה כן? אני אעשה את זה. את לא עושה את זה, אבל אמרת שזה אין לך עניין. כן. איזון, אולי איזון. אין איזון, תחליטי, הכל איזון, תחשיבי, תקשיבי, בואי תהי תכלס. אני לא מצליחה לנוח כפי שאני רוצה, כי אני לא מוצאת בזה עניין. כן. אוקיי. לא, אני לא יכולה להגיד שאני לא מוצאת בזה עניין. לא, אבל אם אני עושה את זה יותר מדי זמן, זה משעמם אותי וכו', לא באופן מוחלט, טוטלי. לא. אני נהנית מהפעולות האלו של ביה בעצית ודברים בקצב מסוים. אבל... שוב, אני כן מחזירה את המקום שאני מורגלת אליו להיות ביטול עבורי. זה לא האמת, זה לא האמת, זה לא האמת, זה לא האמת. אז נכנס כנראה, נכנס שמה, נכנסים שמה צרכים רגשיים שבמקום הזה אני לא מקבלת. אז מים, אז מים. מים. עניין. בדידות. מול העצית זה מרגישה בודדה כזה? כנראה, אני לא עד הסוף. כולה את לא מחוברת לשום דבר כאילו. כן, כן, אולי בדידות. אוקיי. אז מה את רוצה? את רוצה פחות להמיס על עצמך? אוקיי, בשביל פחות להמיס על עצמך, צריך לראות איך מתפטרים מהתחושות הרעות שיש לך כשאת לא ממיסה על עצמך. את הבנת? מה הבנת? הבנתי שאני כן יכולה לתת לקרוא לזה אוטומטים, הם מופעלים כי כנראה שזה מפגש עם כל ה... מקומות הרגשיים, שאני לקחתי את המילה בדידות, יש שם עוד דברים, וכנראה שזה ככה, פשוט, אוטומטי זה מפעיל אותי, לוקח אותי להסיע. זה לא באמת אוטומטי, אל תתאמן, יש לך בחירה חופשית. בסדר, אבל אני מורגלת. מנגילה את עצמי, מנגילה את עצמי. כן. זה הרגל טוב, את גם רגילה לנשום וטוב שכך, נכון? יפה, זה הרגל שהוא הרגל, אבל את עדיין בוחרת אותה הרגל הזה, כי הוא משרת אותך. אז אם את רוצה פחות להמיס על עצמך, את צריכה לשאול את עצמך מה הדברים הרעים שקורים לי כשאני לא מאמיסה על עצמי. אז מה הם? כשאני לא מאמיסה על עצמי, מה הם הדברים הרעים שקורים לי? אם הכל היה טוב, היית נשארת במצב הטוב. רק היה מישהו שלא רעב בכלל והולך לאכול. אני חושבת שבא... תגידי לי רגע, את מכירה מישהו שלא רעב בכלל והולך לאכול? לא, לא רעב בכלל. אז לא. אם הוא בכלל בשום מובן הוא לא רעב, לא רגשי, לא זה, הוא לא הולך לך, נכון? זאת אומרת שאם הוא הלך לאכול, היה לו משהו חסר. זאת אומרת, אם ישב מול העציץ והכל היה פיקס, למה זזת? כן. נגיד, את רואה את הקיר הזה? הוא מול העציץ. והוא לא זז. למה? לא חסר לו כלום. כמו שהוא רוצה ולאכול, זה נושא אחר. אבל בכל מקרה, אני בא להגיד שאת היה חסר לך משהו. אז מה הדבר הזה? כי אם את לא תמצאי מה הדבר הזה, פשוט לנצח תמשיכי לרוץ. אז אני דיברתי על בדידות, ועל תחושת של אולי קצת רכנות. זה רצון להיות שייכת, וזה הרבה ככה מתארקציה. אז מה עושים? עכשיו השאלה היא, זאת אומרת בעצם שמה שאת רוצה להגיע מאיים עלייך. כאילו רוצה פחות אומץ, אבל הפחות אומץ מהם עליך, ואז תרגישי בודדה וכו' וכו'. רק שתבינו, יש שני מצבים. יש מצב שבן אדם אומר, אם אני אעשה ככה וככה, אז אני אוכל לנוח. שזה מצב רע. למה זה מצב רע? כי הוא בתקווה כל הזמן להגיע למקום אחר, הוא לא מרוצה מה שיש לו. יש את הבן אדם שעובד, אומר, אני אחרי שאני אעבוד, אני אלך לנוח במקום בשלה ארוך, ואני אנוח, ואני אעשה ואני אנוח. עכשיו למה? רע לו, למה? הוא לא מרוצה מה שיש לו, הוא רוצה לנוח. נכון? זה הגיוני שזה רע. כי הוא לא מרוצה מהעבודה, הוא רוצה את המנוחה. זה הגיוני שזה רע. ויש מצב יותר גרוע, שאתה מסיים את העבודה, ואז אתה רוצה לנוח, ואז אתה רואה שאתה לא יכול לנוח. אתה אומר, רגע, עכשיו באמת יש פה בעיה. כאילו, כל מה שאני רוצה זה לנוח, אני לא מסוגל לנוח. יש לי איזה דחף שאומר לי, לך לחפש משימה אחרת.
ואז אתה באמת בבעיה, כי אז אתה אומר, רגע, אבל אני עובד כבשביל לנוח, אבל אני מגיע לשלב של לנוח ואני לא רוצה לנוח. אז אני כן שם... אז אתה מבין שיש פה בעיה אחרת. כן, לא, אני שם, אני... מה הבנת? מה, סוזי? הבנתי שתמיד אתה רוצה, תמיד אתה רוצה להמשיך לרדוף אחריך, אבל גם אם אתה רוצה, אז אתה לא באמת רוצה. אבל כשאתה רוצה, הוא אומר לך, תקשיב, אם אתה מסיים את זה, זהו, תנח. אז אתה מסיים, הוא אומר לך, לא, יש עוד משימה. אתה אומר, אבל אמרנו שאני נח. הוא אומר לך, לא, יש עוד משימה. אז אתה מסיים את כל המשימות, הוא אומר לך, טוב, אתה לא יכול לנוח, יש עוד משימה. אתה אומר, בשביל מה זה אני רץ? הרי בכל מקרה אי אפשר לנוח בסוף, בשביל מה נרוץ? אז אתה מבין שיש פה בעיה יותר פנימית. אבל אני אומר את זה, שלא אומר את האמת לעצמך. שמה? כי אתה לא מאמין שאתה משיג את המקום. לא, אבל היא חושב, אבל היא לדוגמה, אבל רצתה לנוח והיא לא הצליחה לנוח. לא, יש משהו שלישי בזה. מה? שהיא לא רצה להאמין, לא מסוגלת להאמין שהיא תשיג את זה. את מה? בוא נגיד בודדות גם. לא אמינה, אבל ש... דוגמה, למצוא איזה בן אדם, חבר או משהו. והיא מחפשת את האופציות האחרות להשיג את עצמה. אוקיי, מה הוא אומר? הוא אומר כזה דבר, נגיד לדוגמה, נגיד שיש לך בדידות, בהנחה שאני מבין את מה שהוא אומר, אבל יש לך נגיד בדידות, אולי אם היית משיגה את זה, אז היה לך קל לנוח. את הבדידות? לא, כאילו אם היית משיגה את המילוי של הבדידות, נגיד לחבר או משהו, לא לסתם נניח, להיפטר מתחושת הבדידות, ואז היית יכולה להיות בלבד מול העציץ. זה מה שאתה אומר. וזה לא נכון. מה לא נכון? אבל זה אותו דבר, אבל זה אותו דבר, אבל זה אותו דבר, זה אותו דבר, זה כמו להגיד, תיפטרי מזה שאת מרגישה בדידות. כן, בגלל הבדידות, היא מחפשת את הדברים. נגיד אני פעם, סתם, נגיד יש נגיד מצב, נגיד שאנחנו הולך לים קצת, שב עם עצמך לבד, הוא לא רוצה ללכת לים לשבת עם עצמו לבד לים, הוא מפחד שבוא לכל מיני מחשבות וכל מיני דברים. נכון. אני רוצה לתקן, כי כשאני חושבת על החיים שלי, אני נמצאת במקום מאוד טוב היום, אני הולכת לעבודה, חוזרת, לוקחת את הכלב, הולכת לטייל בים. אבל יש משהו מאוד גרוע בחיים שלך, עומס, המון עומס. אבל יש עומס, ואני דווקא התחברתי לה, כשהסתכלתי בספר שלך על הרשימה של הנושא הכלכלי, ראיתי שם את הרשימת החייבים, מאוד התחברתי. כי יש לי רשימות כאלה שצריכה את זה, יש לי רשימות פיזיות, שכתוב, צריכה את זה, צריכה את זה, צריכה את זה. וזה הולך איתי. אז אני הולכת לים. עכשיו, מה האמת? מה האמת? שהעומס שלך הוא נובע מזה שפה יש לך מחויבים בראש, ואז את לא מסוגלת לנוח, כי זה בעצם בהתנגדות עם הדברים שאת חושבת שאת חייבת אותם. כן. זאת אומרת, כזה דבר. לא יצייר שאת מצליחה לנקות את הראש מכל המחויבים, לא הלך בא לשבת ולבעוט בקיר 100 שעות ביום, 1,000 שעות ביום. אבל מה נגיד המחויב הגדול ביותר, מה הדבר שבן אדם הכי מרגיש שהוא חייב אותו? נגיד לדוגמה להיות קיים. אם את לא תעשי כלום, את תרגישי שאת מפסיקה להיות קיימת. אז בגלל שאת אומרת, אני חייבת להיות קיימת, אז אני לא יכולה להרשות לעצמי לשבת מול הקיר, כי אז אני מפסיקה להרגיש את הקיום של עצמי. עובדתית, מה שיקרה לבן אדם אם הוא לא יעשי כלום, זה ירגיש שהוא מאבד את המשמעות שלו, הוא כבר לא יודע מי הוא, הוא כבר מתאחד עם המציאות, כי אין שום קונפליקט בין לבין המציאות, הוא לא משנה כלום, נגמר המשחק. אז אם אתה אומר, אני חייב להיות קיים, אז אתה מפחד לא לעשות כלום, כי אם אתה לא תעשה כלום, אתה לא תהיה קיים. זאת אומרת, הסיבה שבן אדם, לדוגמה, לא מצליח לא לעשות כלום, זה בגלל שהוא מפחד לא להיות קיים. אז מה האלטרנטיבות? אז האלטרנטיבה היא או להיפטר מהמחויב הזה, או להגיד לו, כי אני מבחינתי מוכנה, לא חייבת כלום, כלום. לא חייבת עניין, לא חייבת סקרנות, לא חייבת כלום. כאילו, גם להגיד אני חייבת עניין, או אני חייבת לא להרגיש בודדה, זה גם כן עומס. אני יש, לא אומרת את זה, יש עומס שאת מרימה משהו פיזי, זה מעמיס לך על הגב, יש עומס של משימות, אבל יש עומס של רצונות. אני חייבת להרגיש... עומס של רצונות. אני חייבת להרגיש טוב, זה גם עומס. אני חייבת לא להיות בודדה, זה גם עומס. יש הרבה דברים שמעמיסים עליך. עכשיו, אם את לא נפטרת מהדברים האלה, אז זה מעמיסים עליך את המשימות האחרות כדי למלא אותן. אם יש לך נגיד בראש, אני חייבת כל הזמן להיות בעניין. אני כל הזמן חייבת למלא את הסקרנות שבי. אני כל הזמן חייבת להרגיש מחוברת לדברים.
אז העומס הזה, אם את לא נפטרת ממנו, אז הוא מעמיס עלייך את המשימות, בשביל, ואז זה מעמיס עלייך את הכאבי גב. ובינה, זה עומס יוצר עומס יוצר עומס. אז צריך לבדוק מה, מה המקור של העומס הפנימי ביותר, מה הדבר שדוחף אותך לעשייה, שדוחפת אותך לתוצאות שאת לא רוצה בעשייה. או לחלופין, לקבל את זה פשוט, להגיד, אוקיי, אני רוצה להיות קיימת, ולכן אני צריכה להתאמץ כל הזמן. שזה גם אופציה. יש עוד אופציה, אפשר להגיד, אוקיי, אני כל הזמן אהיה במשימות, בשביל להרגיש שאני קיימת, זה גם אופציה. אבל בהנחה שאת לא רוצה לרדת מהעומס, צריך להיכנס פנימה, לגלות מה יוצר את העומס. כאילו, מה דוחף אותך לעשות את המשימות. אז מה הדברים הרעים שאת חושבת שיכולים לקרות לך אם תנוחי? אני חושבת שיכולים לקרות לי דברים רעים. ממש לא, אני לא שם. אני גם לפעמים, זאת אומרת, רוב הזמן... את מתכוונת לומר שאת לא חושבת את זה באופן מודע. כן. אבל בפועל את חושבת את זה. אתן לך דוגמה, אני נגיד זוכר איך בדיוק שהתרפאת, פתאום התחלת לעשות דברים. למה? מה יקרה לך רע? תנוח עוד קצת. מה קרה? את מבזבזת את הזמן שלך? נו, אז מה את מפחדת? שכאילו אולי זה פחד מוות, אולי זה סוג של פחד מוות נגיד, כי למה אדם מפחד למות? אחד מהסיבות כי הוא רוצה להספיק דברים. אז את כאילו אומרת, רגע, אני כאילו מבזבזת את הזמן, זה כאילו כמו הורגים אותי. סתם, במטאפורה, נגיד שמנם אומרים לו, בוא נהרוג אותך שנה קודם. נגיד שמנם אומרים לו, אתה צריך למות בגיל 80, ואז פתאום באים ואומרים לו, עכשיו הורגים אותך. רגע, מה, אבל אתה בזבזת לי כל כך הרבה שנים. יכול להיות שמבחינתך, לנוח, זה סוג של מוות, וכאילו סוג של, רגע, מה, אז אני לא חיה. אולי חיים עבורך, נגיד, זה עשייה. ואם את לא עושה כלום, את מרגישה מוות. אני מאוד מתחברת לזה. אני מאוד מתחברת לזה. למה? למקום הזה שלו. סתם, תלך כדוגמה. כן, סתם, מתחיל הזה שלו. אחד מוות. זאת אומרת שמבחינתך אולי לא לעשות כלום, זה כמו למות. יכול להיות. אז אני שואל אותך, אז מה הדבר הרע שאת חושבת שיקרה לך אם את תנוחי? חייבת למצוא אותו. Okay. מבינה שאת חייבת למצוא אותו? אולי השאלה... חייבת למצוא אותו. אולי השאלה... ואז להגיד לו שאני מסכימה איתו או שאני נפטרת ממנו. אולי השאלה למה אני... כי להיות לבד הזה ולהיות שם במקום הזה לא... טוב, אולי אני מתכחשת. הוא לא מפחיד אותי. את מתכחשת. אבל מפחיד אותי הדברים האלו שאני מוותרת עליהם, אוקיי? מה, את מפחדת לא להספיק לסדר את הגינה? זה לא רק הגינה, הגינה היא מטאפורה. למה את מפחדת? למה את מפחדת? זה הדברים האחרים. הבנתי, אני הבנתי מה את אומרת. את אומרת, אני לא מפחדת מהמליבות בעציל, אני מפחדת מזה שאני אפספס את מה שאני רוצה לעשות. כן. למה? כי אם אני אפספס מה שאני רוצה לעשות אז, מה יקרה? אז אני אשאר לבד. לבד? למשל, כן. כי למשל, אחד הדברים, רציתי לעשות איזושהי מסיבה בבית, לכבוד זה שעברתי דיון. אוקיי? וזה להזמין אנשים, וזה לשב ולהכין. ואני מוותרת על הרצון. אז זאת אומרת שמה, שמה, זאת אומרת שמה בעצם יוצר את העומס שלך? הרצונות שמלכתחילה יצרו את המשימות. יש לך, זאת אומרת, רצונות, מטרות, שהם יוצרים משימות. ואז את פשוט, לסיבה שאת לא יושבת לבעוט בקיר, בגלל שאת אומרת, כן, אבל מי ימלא את הרצונות האלה? אני מפחדת שהרצונות האלה לא יתמלו. נכון? גם. ואז את רודפת אחרי רצונות, ואז את מרגישה עומס. זאת אומרת שלהגיד אני רוצה לנוח, זה אמור לבוא לחשבון משהו אחר. אני רוצה לנוח ולמען המנוחה, אני מוכנה לשלם את המחיר שאני אוותר על זה, ואוותר על זה, ואוותר על זה. הרבה. אבל תעבירי גם הרבה שעות מנוחה. מבינה? מבינה ולא רוצה להבין. מה? המנוחה מעמיסה עלייך, יוצרת לך הצטברות של רצונות לא ממומשים. יפה, זה ממש, כי גם כשאני נחה, אז יש לי זמן לחשוב ולייצר עוד דברים. זה לא שכל היום הראש שלי אפ, אני אפיפונה, אבל הרבה פעמים בתוך העבודה אני מתנתקת, אבל בכל זאת יש לי רצונות, כן. זה המון רצונות. אם הייתי צריכה, אם מישהו היה לי, זאת אומרת, אם הייתי צריכה לרשום מה אני רוצה, אני חושבת שהייתי ממלא דפים. אני רוצה המון. אם הוא נגמרי בדפים, אני רוצה עוד דפים. נכון. טוב, רגע, אז מה הבנו בעצם? הבנו בעצם שיש לך רצונות, שאת מפחדת שלא תממשי אותם, וזה מה שדוחף אותך כל הזמן לבצע. אז מי בעצם מעמיס עלייך? אני הייתי אצלי, הרצונות. נכון, משהו כזה. אז אם את רוצה לנוח, מה צריך לעשות?
תתחיל לעשות סדר ברצונות. אז יש לך עוד משימה עכשיו. נכון, נכון. סדר. לעשות סדר. במה יעזור שיהיה לך סדר? יש לי סדרים, יש לי סדר רפויות של... במה זה יעזור, במה זה ייתן? דחוף, פחות דחוף. ואיך תנוחי יותר. או שאתה מטריע ברעיון לנוח. לא. אז אם תשימי לב שזה בדיוק כמו עם העובדים שלך, מה אומרים לך? אומרים לך, תשימי, תחשבי, תתייעלי, ואולי תמציא יותר זמן. אבל בן אמר, לא, אני חייב להספיק, אני חייב להספיק. מה עדיף? עדיף לעבוד קשה או לעבוד בהתייעלות? ולנוח. זאת אומרת שאולי אם תעצרי רגע את המרוץ, תחשבי, אולי תמצאי זמן גם להספיק את המשימות וגם לנוח. אני חושבת שכרגע כל המשימות הן רק בראש, הן לא בפועל. זה לא משנה, זה אותו דבר. נשם, בטח. עומס הוא גם בראש. אוקיי, אז תסבירי לי, אז מה זה אומר פרקטי? בואי נתחיל מההתחלה. מההתחלת השיחה. זאת אומרת, מה אמרת בהתחלת השיחה? יש לך עומס בחיים. מה מתברר? מאיפה נובע העומס? מהרצונות שלי, מהמחשבות, ממה שאני רוצה, נכון. זאת אומרת שבמטאפורה, את כאילו הולכת ברחוב, יש לך עומס של רצונות מכאן ועד החלל. יש לך עוד רצון, עוד רצון, עוד רצון, וכאילו מורחים אותך כזה. או שאולי מרימים אותך, אולי בכלל זה הפוך, והם כאילו מהקרקע למעלה. את צריכה לתת כדור הארץ עלייך. כן. טוב, מה המסקנה הפרקטית? שאם את לא רוצה שיהיה לך עומס של רצונות, מה עושים? אפשר לעשות ככה, להתבונן ברצונות האלה, ולראות באמת מה אני כן יכולה להכניס לחיים שלי. את יכולה הכל. אז מה את יכולה? את יכולה למות תוך כדי השגת המשימות, אבל זה לא פתר את העומס. או שתמציא דרך להשיג את כל הרצונות שלך בצורה יותר מהירה, או שתצטרכי לוותר על חלק מהם. לא רגע, אני מסביר לך עוד פעם, תקשיבי. יש לך שתי אפשרויות. יש לך, את אומרת, זמן קצוב, כי אם היה לך אין סוף זמן גם לבעיה, את אומרת, יש לי אין סוף זמן. אבל מה שקורה, שגם פתאום היה לך נהיה יותר רצונות. אתה מבין? כי עכשיו את מתכנת משימות רק ל-80 שנה. אם היה לך אין סוף זמן, היית עליו גם אין סוף משימות, בסדר? אבל בואי נניח, נגיד שהיה לך כמות קבועה של משימות. אוקיי, בכל מקרה, כרגע יש לך כמות מסוימת של משימות, פלוס כמות מסוימת של תקציב של זמן. יש לך, ואחת מהמשימות, דרך אגב, זה לנוח, שזה גם משימה. אני צריכה לנוח, זה גם משימה. אבל מה לעשות שתקציב הזמן לא מספיק לתקציב של המשימות? יש יותר משימות מהמשאבים. אז מה שעושים זה או שהם מוצאים דרך להשיג מתייעלים ואז עושים יותר משימות בבת אחת. לדוגמה, נגיד, אם נגיד את מצליחה להשיג משימה תוך כדי לנוח, אז אולי בכלל זה היית סוגרת כמה דברים במקרה, אז לא תגיד לי אין סיכוי. את לא יודעת, אני אומר בתיאוריה. יש סיכוי ויש אפשרות, אם את תהנים ממה שאת עושה, אז תרגישי שאת נחה תוך כדי שאת עושה, אבל זה בנושא אחר. אבל תראי, אז מה שעושים זה או שמוצאים דרך להשיג יותר משימות בפחות זמן, או שמבטרים על חלק מהמשימות, כי אם לא את תהיי בלחץ אטומי, כאילו אין מה לעשות. יש לך 24 שעות ביום, יש לך מתוך זה איקס שעות פנויות, יש לך המון משימות. אז או שמבטרים על המשימות, או שעושים תעדוף וחלק המשימות מבטרים, או שצריך למצוא דרך לעשות, או שצריך להוסיף עוד משימה, שהיא למצוא דרך להשיג יותר משימות בפחות זמן. כרגע אני הולכת על העיקרון של פחות משימות, ואז זה יוצר לי חלל שאני מכניסה לתוכן לפני. לא, אבל את לא באמת יוצאת, לא, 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 אבל להגיד פחות משימות, זה אומר, תקשיבי, להגיד פחות משימות זה אומר שבאמת בלב שלך את מוותרת על הרצונות האלה, כי אם את לא באמת מוותרת עליהם, אז הם נשארים שם כל הזמן רצים ברקע, אז את לא באמת יכולה לנוח, כי איך שמתפנה לך זמן, אפשר לדוחפת עוד משימה. אז את מפספסת את המשימה של לנוח. מה האינטרס שלך בכל המשימות האלה? באמת? כן, אני... את כל הדברים האלה את עושה כדי שיהיה לך טוב? כן. וזה בינתיים עובד לך. כן. כן, אבל שוב, זה עובד, זה עובד לי, אבל זה עובד או לא עובד בינתיים? עובד. באופן יחסי. באופן יחסי, כן, אני מוותרת על הרבה דברים, אבל... טוב, עכשיו מי הביא לך את כל המשימות האלה? מה זאת אומרת? מה? מה זאת אומרת, מי הביא כל המשימות? לא את יכולה, חלק המשימות להוריד, להגיד עזוב, לא צריך וזהו, ואת יודעת כמה זמן פנוי יהיה לך. אז אני שואל אותך, מי הביא לך את כל המשימות? מאיפה באו המשימות? אני מוצאת אותם. לא מבין, יש לך, ומי הביא לך 24 שעות ביום? גם את יצרת 24 שזה קבוע. כן.
יפה, זאת אומרת, יש לך 24 שעות ביום, ואת במקום לחשוב בהיגיון, להגיד, אני אעשה לי משימות ל-20 שעות ביום, ואז נשאר לי הרבה לנוח, אמרת, אני אעשה לי משימות ל-30 שעות, אז זה נשאר שעות חיסרון. איזה היגיון יש בזה? אני שואל ברצינות, יש לך משאבים מוגבלים, ואת מוסיפה לעצמך משימות סתם? לא. אני בתקווה שאני אעשה אותם. יש לך, אם את יוצרת את המשימות, אז למה את יוצרת לעצמך יותר משימות ממה שאת יכולה לעשות? מה ההיגיון בזה? מה, את סתם מנסה להכביד על עצמך? עכשיו גם כן אנחנו חושדים לך, עכשיו אנחנו חושדים לך לגבי העובדים שלך. יכול להיות שאת סתם מנסה להפיל עליהם עוד משימות, כי יש לך כזה קטע להוסיף משימות על אנשים. כן. הנה, מתברר, שאפילו לעצמך את מוסיפה יותר משימות. וזה הכל מתועד, אני מבינה. כן, ואת רוצה. ואת רוצה שזה, ומה שחשוב לך שזה יהיה בלי לחץ. מה בלי לחץ? את מוסיפה לחץ, את מייצרת לחץ. יש לי שאלה לך על זה. מה השאלה? אני יודעת את התשובה הזו מראש, ברגע ששאלת את השאלה. עוד לא נתתי לתשובה בכלל. לא, לא, יש כבר תשובה. איזה תשובה? מה התשובה? שהיא עצמה יוצרת לעצמה כבר הבאה. אני אמרתי שזה נכון? לא. אבל אם את חושבת, אני אמרת כל תנאי להתבונן. כן, כן, לא. התשובה היא בכלל אחרת. התשובה היא שיש לך שני רצונות מנוגדים, את רוצה שלמות, תצאי מהשכל, את בשכל תמיד יהיה לך חיסרון. זו התשובה הסופית. עכשיו אנחנו עושים סיבובים, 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 עד שנגיע לשם. אז זו התשובה. יש לה שני רצונות, היא חיה בצמצום, היא לא יכולה לממש את כל הרצונות. וזאת הבעיה, המהות היא שיש לה שני רצונות, שאי אפשר למלא את שניהם בו זמנית, זה המהות. אתה חי בצמצום, את לא ישות אינסופית, אין לך יכולות אינסופיות, את תמיד בצמצום. עכשיו, וזה מה יש. את לא רוצה את זה? את צריכה לצאת מהשכל, להטיל ספק, לצאת מהשכל, להגיע למקום שאין הבדל, אין הבדל, אין חיסרון. בשכל יש חיסרון. עכשיו, בשביל להביא אותה לזה, צריך לעשות סיבובים, בטיולים, הסברים, פירושים. וזהו. אבל התשובה היא תשובה אחת. יש כאן שאלה. אין תשובה אחת. בשכל יש לה חיסרון, לא רוצה חיסרון, שימה השכל, זה מה יש. יש כאן שאלה. רגע, לא, אבל באופן יחסי, ובאופן יחסי, תביני, תהיי מודעת לזה לפחות, תביני שזה על חשבון זה, זה על חשבון זה. כן, אבל זה בדיוק כמו שכאילו, בן אדם עושה דיאטה, אז הוא לא יכול לאכול ולרצות להיות כאילו. הוא יכול, אבל צריך להוסיף משימה נוספת לרוץ יותר. כן. אתה יכול לאכול כמה שאתה רוצה ועדיין לרזות, אבל אתה צריך לעשות יותר פעילות נוספת. זהו, זהו, אתה צריך יותר לעשות פעילות. מה אתה רצית להגיד? יש לי כאן שאלה. תכף נחזור אליי. המצב הזה של שתי דברים מנוגדים הוא קבוע אצל כל בני אדם, כנראה. עכשיו, למה אצלה, כדוגמה, הוא מופיע כמלא חלקיקים של רצונות שנופלים עליה המון ביום, לעומת מישהו אחר שגר בהודו, משהו שנופל עליו קצת. זה לא אומר. לא. מה ההבדל? אני מדבר איתו. מה ההבדל בין אחד שהנטייה שלו, הסוג התנהלות שלו גורם לו להביא מלא רצונות וקשה לו להספיק וכל הזמן רץ פה, זה עוד כמו שנגיד אצל היהודים, זה מין נטייה כזאת, לעומת אנשים אחרים שנגיד יש להם את זה בקטנה. ולהם אין קונפליקט. יש קונפליקט, אבל לא, זה לא מעמיס כזה כל כך הרבה. למי אתה שייך? אני שייך למתבונן על שניהם, אני לא שייך לפה ולשם. אז יש בכלל את השלישי. מה? יש את השלישי בכלל, שהוא לא פה ולא פה. יכול להיות, אני מסתכל. לא, ובפועל איפה אתה שייך? אני מכיר את זה, ואני מכיר את זה. וכרגע איפה אתה נמצא בזה או בזה? אני לא בזה ולא בזה. אז זאת אומרת שיש גם את השלישי בכלל, יש את אלה שהם מעמיסים, ויש את אלה שהם מתבוננים. אבל לקחתי את הדוגמה כדי לתת משהו הפוך, כאילו ש... דוגמה לא הפוכה, אבל... זה לא בהכרח נכון מה שאתה אומר, זאת התשובה. זה לא בהכרח נכון, זה לא בהכרח נכון. זאת אומרת, אין מישהו שיש לו פחות אומס. לא, יש כאן שאלה, זה לא עניין של נכון. גם ההודי יש לו אומס. גם הנזיר במערה יש לו אומס, אותו אומס. אבל עובדה היא שיש אנשים שהם הולכים יותר ככה סבבה, בוא נגיד. נראה שהם הולכים יותר סבבה. זה נראה, אבל גם זה, גם רואים, אתה רואה מבחוץ, אתה מסתכל, אתה רואה על אנשים... לא, הבעיה היא שאתה רואה דרמה בחוץ. יש אנשים הישגיים כאלה שכל הזמן עובדים מתוך ה-24 שעות, 18 שעות. אני הבנתי מה אתה שואל, אני אסביר את השאלה ואיתן תשובה. הוא אומר, אבל עובדתית, יש אנשים שהם אונקוליסטים, יש אנשים שהם לא, שהם בטלנים. אז על פני השטח נראה שהוא שעובד, יש לו יותר עומס, מה הוא שנח. אבל מה האמת? שזה לא נכון, כי השאלה איך אתה מגדיר עומס. אם אתה מגדיר עומס כלעבוד, אז זה נכון, יש אנשים שעובדים יותר מאנשים שהם מתבטלים.
אבל השאלה מה זה עומס? עומס זה מרדף אחרי רצונות. גם הוא שנח, הוא כל היום מנסה לנוח, הוא אומר, אני חייב לנוח, אני חייב לנוח, חייב לנוח. לא בהכרח דיברתי על עבודות, דיברתי על הרגשה כללית של בן אדם. כולם רצים, כולם רצים, כולם במרוץ כל הזמן. אבל יש יותר ויש פחות. תן דוגמה למישהו שפחות. מה, פה? סתם, באופן כללי. אמרת, מישהו בים נגיד. כן, יש אנשים, נגיד, בוא ניקח אותו, נראה שיותר שקט. הוא לא שקט, הוא לא שקט. אתה דיברת, אתה מבין דוגמה, מה אני רואה כאן, אתה לא מכיר את האנשים שאני מכיר, אז אני מסתכל כאן. תן לי במטאפורה, אני מסביר לך שאף אחד לא נח באמת. כשאתה בים, אתה עמוס בלנוח. יש לך משימה, אני חייב לנוח כמה שעובר, אני צריך להתאמץ כמה שפחות. אבל יש אנשים שלא מתעסקים בזה, אני עסוק בלנוח. מתעסקים. יש אנשים שלא מתעסקים ב, אני עסוק בלעבוד, הם פשוט עובדים. זה אותו דבר. אוקיי, אז יש זה אנשים... זה שהם עובדים, רגע, שנייה, שנייה. זה שהם עובדים המון, זה אומר שהם עמוסים, או זה אומר שהם עובדים המון? אני לא מדבר כרגע על עבודה או על ים, אני מדבר על ההרגשה של... אבל את ההרגשה... אני צריך לספק את הרצונות שלי. אבל מאיפה אתה יודע ש... אוקיי, ואתה ראית שני אנשים שונים? איך ראית מה ההרגשה שלהם? אתה יכול להיות מהמוסים, לא מה ההרגשה. לא, רואים יותר כאן מבחוץ. איך רואים? שהוא כל הזמן... נח. לא נח במובן של נח, אתה רואה שהוא רגוע, כי הוא מצליח לעשות את משהו... אתה יודע כמה לחץ יש לבן אדם רגוע? הוא חייב להישאר רגוע, קח את בודה, אתה יודע כמה הוא לחוץ בלא לכעוס? אתה יודע כמה פעמים בו הוא צריך להגיד, אוקיי, אני לא אכעס, אני לא אכעס, אסור לכעוס, אסור לכעוס, אני לא אכעס, לא אכעס, אסור לכעוס. אתה יודע שבעבודה אצלנו רגע מעופפת שאני בשנתי ובואו. אני סתם, בגלל שדיברת על זה, אז... דבר איתי, דבר איתי, אחר כך הפסקה לדבר איתה, דבר איתי. אנחנו מדברים על טיפוס, עזוב את בודה, אני לא יודע מה הוא ולא כלום. יש אנשים שהרצונות שלהם, לא משנה אם זה מלנוח או לעבוד או לנגן או משהו, יותר רגוע לו, יותר הוא בשלם עם זה. והוא כאילו אין לו יותר מדי. למשך זמן קצוב. לא, במשך זמן קצוב. מה אתה טוען? אתה טוען שיש אנשים שפחות רוצים את הרצונות של עצמם? מה אתה טוען בעצם? פחות מטריד אותם הרצונות של עצמם, פחות נופלים עליהם, אני צריך למלות, למלות, למלות. יש אנשים שיש יותר. אפשר להגיד, תשובה אחרת. רואים את זה. אפשר להגיד, לא, עזוב אותי מה רואים את זה. בהנחה שזה ככה, רואים, אתה לא יודע מה רואים. אתה לא באמת רואה. אתה רואה מה הוא מרגיש בלב? יש אתם חושים, כן. אה? יש חושים שאתה יכול להרגיש. שמי אמר שהם נכונים? תגיד, יש חושים שאומרים שהחושים אחרים נכונים. סתם, אבל תראה, אתה יכול להגיד אחרת. אתה יכול להגיד שבאופן יחסי הם פחות חושבים שהם מחויבים לרצונות של עצמם.